שלום לכם וברוכים הבאים לאולפן של קונטנטו נאו TV, אולפן טלוויזיה שמארח אנשי יצירה ועשייה וספרים, מגזינים ודיסקים, ומאפשר איזושהי הצצה אל מאחורי הקלעים של תהליך היציאה לאור, והרבה תובנות שקורות בכאן ובעכשיו שלהם. אנחנו כל כך שמחים לארח יחד איתנו הפעם באולפן הזה, אחד ועוד אחד. דוקטור אילן זמיר, שלום לך. שלום לכולם ולך. דוקטור אילן זמיר, רופא וגם הומאופת, רפואה משלימה עם הרבה כלים ותובנות אלטרנטיביות, ותכף נדבר על סוד הכוח מאחוריהם. ומי שעומד מאחורי הבלגן המאורגן הזה פה על השולחן, אגב, של ספרים ושל דיסקים ושל מגזינים ושל תרופות וכו' וכו', יש איזה כוונת מכוון מאחוריו. ושלום גם לך, אלכס קינן. שלום לך, אלכס. שלום, שלום. אנחנו נניח, כמו שאומרים, במחזות מניחים אקדח במערכה הראשונה, שכנראה ישוגר במערכה השלישית. לא פחות, היה לך סרטן בעור, והיום זה יהיה נכון לומר איננו? איננו, לחלוטין. מדהים. איך זה קרה? איך זה קשור לאילן זמיר? תכף נדבר. אבל קודם כל, אילן, אם אתה היית בוחר רגע אחד שאתה היית מגדיר אותו לעצמך, הרגע שהפך את החיים שלך לסיפור של הצלחה. מהו הרגע הזה? אני סיימתי אוניברסיטה לפני בדיוק 50 שנה. בלימודים של? אוניברסיטה במוסקבה, הפקולטה לרפואה של אוניברסיטה מספר 1 במוסקבה. והתמחיתי במחלות ורפואת נשים, אחר כך הרדמה, עבדתי בסיביר שנתיים. די קר. נהוג שם. קר, אבל באמת נהניתי. ואחר כך חזרתי למרכז לקרדיולוגיה של מוסקבה, שם עסקתי במחקר הלב, צנתורים והכל, ובשנת 72 עליתי לישראל. והרגע שהפך את החיים שלך, באופן שאתה מדמיין את הסיפור שלך לסיפור הצלחה, הרגע זה הוא? הרגע הזה קרה בשנת 80, שאני בהיותי רופא מרדים מנהל מחלקה, פגשתי רופאה שהיא אמרה לי שרופא הומאופת יחידי שהיה בארץ, מחפש לו מחליף. הוא נסע לשנת מחקר בדרום אפריקה, והיות ואני למדתי הומאופתיה עוד באוניברסיטה, פניתי אליו. הוא הציע לי להחליף אותו עם כמויות אדירות של לקוחות שלו, ואז התחיל באמת שני חיי שרה, החיים השניים שלי. והיום הם ראשונים. אני עוסק בהומאופתיה ובחיפוש, מחקר וטיפול בתחומים שהרפואה רגילה לא מסוגלת ולא מעוניינת ללמוד ולטפל בהם. לא מעוניינת ללמוד ולטפל בהם. עכשיו, אתה ניסית, כי אתה מגיע מהמקום של רפואה קונבנציונלית, מה שנקרא הדוקטורט במובן המסורתי של המילה, ומנהל מחלקה ובמוסקבה ובישראל וכו' וכו'. והומאופתיה לכאורה זה, אתה יודע, זה מין ממבו ג'מבו כזה עם טיפות ומשהו כזה שלא עובד, יגידו הציניקנים שרואים וכו'. עליך זה עבד? א', ודאי, ולא חשוב עליי, כי בעולם יש מיליוני אנשים, 60% של חולים בארצות הברית פונים לרפואה אלטרנטיבית, ביניהם גם הומאופתיה. זה רפואה אדירה, כי היא פונה ליסוד הבסיסי של הבריאות וחולי, מערכת חיסונית. איפה זה עבד אצלך, לדוגמה? בחיים שלך? כמה תחומים. תן לי דוגמה. הייתי צריך לעבור ניתוח בתחום מסוים, נרשמתי, ואשתי הכריחה אותי שדי, צריך לטפל בזה, והחלטתי לא, אני אתמודד עם זה. לקחתי טיפות, לקחתי צמחי מרפא, ואחרי 3 חודשים שהמתנתי, למרות היותי רופא, באתי לקבלת חולים, רופא בודק אותי, רופא מנתח בכיר, באחד מבתי החולים מרכזיים בישראל, בירושלים, ואמר, דוקטור, אתה בסדר, אתה בריא. מאז עברו כבר 3 שנים, לדוגמה. ודבר כזה לא קורה ברפואה רגילה. אין פה פלצבו, אין פה פסיכולוגיה. הגידול שהיה לי הוא אמנם שפיר, אבל הוא נעלם. ואני מתפקד, ויש לי מסמכים כזכר ליציאת מצרים בבית. זהו, אז דיברת על מסמכים ודיברת על יציאת מצרים, אז בוא נראה רגע ביחד. אתה מדבר על הרפואה רגילה, שבהרבה מאוד נגעים בעור, בסופו של דבר, מזמינה לעשות סוג של ניתוח. אז בוא נראה ביחד את התמונות, נעבור אחד וניגע בתוך כדי זה בתוך הטיול. זה טיפול למשל שהרפואה הקונבנציונלית כדי להסיר נגע בעור
מנתחת, נכון? חותכת והורסת. ולעומת זאת, בכלים של הומאופתיה, אנחנו יכולים לבוא ולראות בעצם... זה לא רק הומאופתיה, זה בעיקר טכניקה אחרת, אבל גם אלטרנטיבית. שבעצם מביאה סוג של פתרון. ואם אנחנו רואים מקרה, למשל, את המקרה הבא, שזה סרטן העור. סרטן העור. ביסי סיבה זה קרצינומה. ואחרי הטיפול שאותו אתה עושה... ואחרי טיפול, בבקשה, אין כלום. טק. עכשיו זה ממש כאילו נראה נמחק, זה לא... נמחק וזהו. אני עושה מעקב אחרי גברת הזאת כבר 8 חודשים, הכל שפיר, הכל תקין. בואו נלך על עוד מקרה. רואים פה, מה רואים? זה שפיר. שפיר. זה גידול שפיר שומה בתוך הגבה, שלו היו נכנסים עם סכין, כמו שבמקרה הראשון, היו הורסים לה את הפנים. א', צלקת, ב', שיער היה נעלם, והיה מכוער, הנה. זאת התוצאה של טיפול שלי. וזו התוצאה. ואם נוכל לראות עוד דוגמה, במיוחד זה מקום נורא רגיש. זה דבר שיודעת זאת, היא נכדה של מזכירתי. המזכירה באה לפני כשנה וחצי ואומרת, דוקטור, תסתכל, יש לנו הזמנה להדסה לניתוח, עקב גידול על האף. מדהים. וזה אחרי. וזה לפני, ילדה וזה אחרי. בת 4.5, הייתה מאוד חכמה ורגועה. הוצאתי לה בלי להשתמש במתכות וסכינים ולייזרים. אז עכשיו אנחנו רוצים, הסברנו את כל המקרים של לפני ואחרי, אבל אמרנו, אין כמו מראה עיניים ולראות את זה חי, בלייב מושן. רק כדי לדעת. בואו נראה, אלכס, המצב שהיה אצלך לפני ותועד, המצב לפני הוא, אם נוכל לראות רגע את התמונה ביחד, זה אתה, נכון? זה הצילום מתוך המצח שלך. ומה זה, דוקטור זמיר, רק כדי שנבין? היה מדובר בהבחנה משוערת, שזה מדובר במלנומה. והייתה המלצה לבצע ביופסיה, וביופסיה זה למעשה ניתוח, וניתוח במלנומה עושים בגבולות של 2 סנטימטר מסביב הגידול, כדי לחפור וקותחים בגולגולת. ועכשיו נראה את האחרי, ואחרי בסופו של דבר... אחרי 3 שבועות, הנה הוא פה. הנה הוא פה, תגיד לי בבקשה, אלכס. אתה יכול להסביר, קודם כל רק כדי שנהיה... קודם כל תעיד. אכן היה? כן, כן, בהחלט. לפני כ3 שנים גיליתי אצלי גידול באותו מקום שהראיתם, וגם גידולים קטנים אחרים. כשאתה אומר גידול ככה וזה נשמע בקול נימוך, זה נקרא סרטן. אני לא מומחה, אבל ראיתי משהו שמיום ליום גדל. מטבע הדברים פניתי לקופת חולים. כן. קופת חולים אמרו, צריך לעשות בדיקות, ובכל מקרה צריך לעשות ניתוח, ולבדיקות צריך להמתין 2-3 ולניתוח עוד לא ידוע כמה זמן. ברור שהייתי בחרדה. ואז נודע לי על מרפאה של דוקטור זמיר. וראית את הספרים ואת החוברות ואת הדיסקים, את כל מוצרי התוכן שישנם. כן, נכנסתי לאינטרנט, קראתי, אמרתי, מה יש לי להפסיד? כן. פניתי, התקבלתי מהר מאוד. מעולה. ואז דוקטור זמיר הציע לי טיפול שלו, שזה מין טיפות, כן. נוזל. אחרי 2 או 3 טיפולים, בסך הכל 2-3, זה נעלם, כאילו לא היה. אבל המקצוע שלך, כשאתה לא שם טיפות או שמים לך טיפות, הוא? מקצוע שלי מהנדס אלקטרוניקה. אתה אדם פרקטי ומעשי, אתה לא ככה מרחף במהנדס אלקטרוניקה. נכון, כשבן אדם נמצא בבעיות כאלה, בחרדות כאלה, אז הוא כבר פונה למקום שהוא מאמין שיכול לעזור לו. חוץ מזה, הומאופתיה זה מדע. זה מדע בפני עצמה. זה מדע שידוע כבר מלפני מאות שנים. לדעתי זה היה עוד לפני רפואה קונבנציונלית. אז תאמר לי בתוך הדברים האלה, דוקטור אילן זמיר, אם זה עובד וזה פשוט וזה תמיסות, ואני רואה פה שיש גם איזשהו מכשיר חשמלי על השולחן רק כדי לסגור את הפינה הזאת, איך זה עובד? זה מכשיר... מה הוא עושה? פועל על בסיס גלי רדיו, מכשיר הכי מתקדם תוצרת ארצות הברית, עבר אישור FDA, אני אימצתי אותו, הוא עושה עבודה של תמיסה בצורה יותר מתקדמת, שמרנית לחלוטין. תן דוגמית. המכשיר הזה, אם מדליקים אותו... תדליק, תניע את זה רגע אחד. תן בזה גז. יש פה ידית, ובקצה יש סוג של שערה. שערה. ושאני מפעיל את המכשיר, הוא משדר גל רדיו, מעין מיקרוגל,
תדרים שונים, יש תדרים 40, אחר כך זה מעלים ומעלים, עד שזה אפשר להגיע 150 ו-250. ואתה שם את זה על הנקודה. במקרים כאלה היום, קודם אני עבדתי הרבה שנים עם תמיסה, סוגי תמיסות. זה אותה עבודה למעשה. מעולה. זה מגלח את השכבה העליונה כמו ליטוש יהלום. וכל פעם זה יורד, אבל בזכות האיטיות שבדבר, בזכות ההדרגתיות, אז אור לא מתרגז. אני לא נותן לו מכה ניצחת ואחר כך הוא מצמיח גלד וצלקת מכוערת, וראינו אותה. מדובר פה בליטוף. אני פעם שאלתי, מה זה הבדל בין ליטיפה ובין סתירה? כל ההבדל הוא במהירות. אז אתה עושה את זה לאט. אני עושה את זה לאט, וזה הופך להיות ליטיפה, ולא ניתוח. ואז מהמקום הזה, דווקא מתוך התהליכים שאתה מתאר, של רפואה שהיא רפואה אחרת, יעילה וידידותית ואינה מזיקה, אז למה הרפואה, אתה יודע, הסטנדרטית, הקונבנציונלית, המחלקות, חברות הענק של התרופות ששוות ביליונים ומיליארדים? חברות הענק. תעזור לי להבין. למה הם לא כולם מחבקים את זה? זה עוזר לאנשים. זאת הנקודה. חברות הענק מתחזיקות את הרפואה. כן. מממנות אותה, ונהנות ממנה פול ערכים, הלוואי שהיו. זה סוג של ערכים. רווחים. והתראיינתי לפני 10 ימים בערוץ 10, בעקבות איסור שחל בארצות הברית, על השיווק תרופות הומאופתיות בנימוק שזה פלצבו, שזה לא מיושר מדעית. וראיינו אותי, ואני אמרתי, איזה שפעת עוברת תוך שעה? איזה דלקת גרון עוברת תוך חצי יום? איך דלקת אוזניים? איך בעיות עור חמורות, פסוריאזיס, אטופיק דרמטיטיס, ויש לי מכביר תמונות ותוצאות. אין פה פלצבו. פלצבו זה טוב שאדם סובל מכאבי ראש, ואיזשהו סבתא או דוקטור אומר, יהיה בסדר, אבל מחלות לא עוברות עם פלצבו. ואתה רופא. זה רפואה, זה כל דבר. אתה אומר שזה עובד, אז אתה יודע מה? אבל קונים הכל בכסף, גם כמו שאמרתי בערוץ 10, גם אולפן הזה אפשר לקנות בכסף. לא, האולפן הזה לא למחירה. תודה, אז אנחנו נחפש משהו אחר. אנחנו רוצים להגיד לך, דוקטור אילן זמיר, ולהגיד לך, ידידי מר קינן, תשמע, אתה מרגיש טוב, נכון? טוב מאוד. והכתם הזה, על האיסטור, סליחה על הביטוי, השחור פשוט נעלם, זה לא יאומן. נעלם, אתה יכול לוודא? אני אלטף לך את הקרקפת טיפה אחר כך. אגב, לפי סטטיסטיקה רשמית, אחרי ניתוח עקב מלנומה, גם שחותכים שטחים מאוד רחבים של האור, ההישרדות של חולים בין 8 חודשים לשנה וחצי, נפטרים רובם. ופיתחו תרופה שמעריכה עד 5 חודשים חיי אדם. 3 שנים חי עד 120. אילן זמיר, משהו אחד שאף אחד לא יודע עליך? שאף אחד לא יודע? כן. אני, עם כל ההצלחות שלי, נרדף על ידי מערכת. אני מתמודד איתה כבר 27 שנה, מצליח ברוך השם, ואני מייחל לציבור החולים שלי ולעצמי ולמשפחתי, שסוף סוף ירדו ממני ויתחברו אליי. אני הצעתי לשר הבריאות לחבר, לשלב רפואה אלטרנטיבית והומאופתיה בסל השירותים. והציבור שיבחר מה הוא רוצה, לא הרופאים, הציבור שיבחר. ואז יבוא גואל לציון. מכובדיי, אני רוצה להגיד לכם המון תודה, וברשותך, אילן זמיר, נשוב וניפגש כאן באולפן הזה. מה אתה אומר? בשמחה, יש עוד הרבה אייטמים. בשמחה רבה, אנחנו נשמח לחבק את רובם, אם לא את כולם. תודה רבה מאוד. לשאלות שיש לכם לדוקטור אילן זמיר, הערות, תובנות, אפרופו הכתבים, המגזינים, הדיסקים, הספרים, אבל גם אפרופו הטיפולים, מוזמנים ליצור קשר דרך האתר, דרך הפייסבוק, דרך הטלפון, כדי לקבל את התובנות של הרפואה הרגילה והרפואה האלטרנטיבית והכלים שהיא מעניקה. תודה רבה לכם שהייתם כאן באולפן, בתוכנית של Content on Now TV. לשאלות שלכם על תהליכי יציאה לאור, מוזמנים בשמחה ליצור איתנו קשר, גם דרך האתר והפייסבוק, ונשמח לעמוד לשירותכם. תודה רבה לכם, ושלום.